Now, y'all know I love when things need to be said, and I need to say it, so I have to get straight to the point. I'm not going to be the one to say it. There's a Jewish rabbi said it, and when I tell you you need to learn how to read, now you need to learn how to read these subtitles. Listen to what this guy says. Say less. Listen. Oh, new world order, UN agenda. אני אומר לכם ישר את התרגום. סדר עולמי חדש של האום בין השנים 2021 עד 2030. לא תאמינו מה שתשמעו. תתכוננו. קחו אוויר, תנשמו, ואל תתייאשו, כי יש אלוהים למעלה. דבר ראשון, בין השנים האלה תהיה ממשלה עולמית אחת, מטבע עולמי חסר מזומנים, בנק מרכזי עולמי, צבא עולמי אחד, סוף הריבונות הלאומית, סוף כל הריבונות הלאומית, סוף כל הרכוש בבעלות פרטית, סוף התא המשפחתי, סילוק אוכלוסין, שליטה בגידול האוכלוסייה וצפיפות האוכלוסייה, חובה מרובה בחיסונים, הכנסה בסיסית אוניברסלית, הכוונה משכורת צנע, השתלת מיקרוצ'יפ לרכישה, נסיעות, מעקב ובקרה, יישום מערכת אשראי חברתית עולמית כמו שיש לסין, טריליוני מועמדים המחוברים למערכת הניטור G5. הממשלה תגדל את הילדים, בתי ספר. Did y'all get that? Did y'all get that? Like I said, proper preparation prevents poor performance. Prepare yourself. Prepare yourself. Shit is going down. Deuces.